הוא הלך לאיבוד בסלקום, ישראל. אתה נאשם, במה אתה נאשם? זה באמת... סבא שלנו, שיהיה לו חיים הכי טובים בעולם. מה הוא אמר? רוצים לעשות חסד. אותנו בסלקום ילד שלו. עושה מצווה. את כל ה... מי אמר את זה? בעז השם והסירות. ואנחנו ממש אסירי תודה לך. תודה רבה. חגי, מה יש לך להגיד לאבא שלי ביום הולדתו? בעז השם, תגיד כל הכבוד להתקבל. מה יש לי להגיד ביום הולדתו? הרבה שמחה. לא חשבתי על זה האמת. הרבה שמחה ועוד הרבה נכדים ונכדות בעזרת השם. אמן. וגם קלה חדשה. אמן. עופרה, מה יש לך להגיד לאבא ביום הולדתו? יש סיפור של... לא! את לא מנסה... אצלנו... יש לך עוד 10 תגידי משהו. רגע, תני לה להתקוד. יש לך עוד 5 שניות. טוב, שי, מה יש לך להגיד לאבא שלי ביום הולדתו? בינתיים תהיה הרבה שמחה, עושר. רגע, לא לעבור. קלה. אבא, אתה רוצה לדבר קלה. קלוריות. בעזרת השם. ואחרון, החתן הבכור. מה יש לך להגיד ביום הולדתו של אבא שלנו? שעשה אותי עכשיו אמן. אמן. אתה רוצה לברך את סבא? תהיה, קדימה. אמן. כל הכבוד. אמא, מה יש לך לברך את סבא? זה לא בטוח בגלל שאני מפריד וכאילו